אצטדיון טדי בירושלים, המחזור ה-19 של ליגת 1-0. בית"ר ירושלים פוגשת את הפועל פתח תקווה. עם שועה, עם עוד הגבהה למרכז. כדור נהדף. עד לסורו, יכול לקחת את הבעיטה. סורו! איזו הצלה! ועכשיו הכדור הצלה כפולה! איזו הצלה מדהימה של עומר כץ, הוא גם נפגע. קודם כל בעיטה מדהימה של סורו, הצלה יוצאות דופן. הכדור אצל פתח תקווה. אלימלך עם נגיעה חכמה, ושוב אופק, רגל ימין, הפעם זו הרגל החזקה, והכדור הזה מעל המשקוף, תנועה יפה מאוד של שובל גוזלן, יש לו משחק ראש מצוין. זסנו מחכה לעשות את החפיפה, אבל מוזי לא מוסר לו, מוזי הולך לבד, מוזי מצליח לעבור את קיניונס, ומוזי מקפיץ, והנה השער הראשון! לא צריך להיות גבוה, חזק, כדי למקוח לרשת. כל מה שאתה צריך זה מסירה טובה ושלא ישמרו עליך. ועדי יונה מנצל את המסירה של טימותי מוזי ונוגח לפינה. 1-0 לבית"ר ירושלים. איזה מהלך של טימותי מוזי. יופי שמהלך מהקו. בסוף הוא מנצח את קיניונס לא על המהירות, הוא נותן לו גוף. צריך עזרה, עידן ורד לידו, בסי בינתיים לא מוסר, בסי מנסה עכשיו לתת לוורד, והצלה נהדרת של מיגל סילבה, סוגר מצוין את הפינה הקצרה. בוא נראה את עדי יונה, גם לא יש את הנתונים. הנה ירדן שועה, ויש אחלה נתונים, ושועה משתחרר, ושועה נותן ליונה, וזה 2-0! איזה שיתוף פעולה בין עדי יונה לבין ירדן שועה, ושועה עושה כאן פעולה אישית מרהיבה בתוך הרחבה, מעטל בכל ההגנה של הפועל פתח תקווה, ומבין פקעת השחקנים הוא מצליח לתת נגיעה כל כך רכה, כל כך מדויקת לעדי יונה. נסי שם נפגע, שם עבירה של עזריה. שים לב, מסוכן מאוד. שמע, זה יכול להיות אדום. זה גבולי לאדום. זה ממש גבולי לכרטיס אדום. למרות שהוא לא התכוון, הוא פשוט פספס. אבל הוא יקבל אדום. לא, אני לא מאמין שהוא נותן לו אדום. שמע, זה לא מופרך. אני קצת חולק עליך, זה לא יאמן שהוא נותן לו אדום. לא יאמן, אבל צריך להסתכל גם על הכוונה, לא רק על הזה, והוא לא באמת הלך בשביל לפרק אותו ועם הפקקים. הוא לא הגיע לכדור והוא הגיע לפניו. הייתה לו כוונה ללכת לטאקל, הוא רצה להגיע לכדור. אלימלך בתוך הרחבה. האם יש שם רגל גבוהה של מזרחי? המשחק יכול להשתנות מהאדום הזה, בכרטיס אדום, זה 2-0. הנה, הוא הולך שוב לבר, שוב. ליאון לא היה חייב להרים את הרגל, לא היה צריך לתת לו לגעת בכדור מקסימום לרוץ איתו, הוא לא היה מסוכן שם. קצת שלומיאלי מצידו. כן, קצת פזיז, קצת החלטה להרים את הרגל. בוא נראה מה מחליט השופט. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכות הפועל פתח תקווה, והנה תוך 3 דקות המשחק הזה מתהפך. ורד ברגל ימין, פנימה! 2-1! לא חוגג, מכבד את אוהדי בית"ר, ועידן ורד עם שער שני העונה, 2-1 לבית"ר ירושלים, אבל זה משחק פתוח לגמרי. ואולי זה הזמן לספר שלפני המשחק אמרת לי, יש לי הרגשה שהולך להיות פה משחק גדול. 8 פעמים העונה סיימה בית"ר ירושלים את המחצית הראשונה ביתרון. היא איבדה העונה הזו 11 נקודות מעמדת יתרון, ועכשיו הניסיון של בסי, והכדור ברשת, לא, בידיים של סילבה. הנה, תראה את הבעיטה של בסי, בעיטה שהשוער צריך לקחת די בקלות. כדור בורח לו. למזלו, הנגיעה של גוזלן הולכת הישר לגוף של השוער. הנה ההקבעה ממש לידיים של סילבה. סילבה עודף לא מי יודע מה. במזג אוויר כזה אפשר להבין אותו, לא לקחת סיכונים. הנה קיניונס עם כדור לתוך הרחבה, אלימלך! ואיזו החמצה של אנטוניץ', מקבל שם הזדמנות מצוינת לייצר שער בכורה. ובסי, ועכשיו עוד ניסיון נגיחה. באמת זה היה כדור יותר לרגל, הוא ירד מאוד נמוך, אבל לא היה חסר הרבה שזה הולך למסגרת. כדור של ריקן, והנגיחה של עידן ורד חולפת לרוחב השער. הוא ברשת, אבל הכדור לא ברשת.
פסי, שיבלי, ניסיון לעכב, הכדור אצל שיבלי, והנה השוויון! 2-2! הפועל פתח תקווה משיגה את השוויון בדקה 89. 3 שחקנים לקחו חלק במהלך הזה, וחמזה שיבלי עם שער בכורה. זה התחיל, שים לב, עם שיבלי, כאן היה ניסיון עקב, ואז המסירה האחרונה ושיבלי מקפיץ את הכדור באומנות וקובע שוויון 2 בטדי. זהו, שריקת הסיום. אוהדי בית"ר לא מרוצים מהתיקו, וסל פאפה גם הוא לא מרוצה מתוספת הזמן שלו, הגיע כפי שהוא רצה. שוויון 2 בין בית"ר ירושלים להפועל פתח תקווה.